פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. יומיים אחרי הטבח האכזרי באלעד, הנכד שלי שאוהב לשאול שאלות, הגיע אלינו לביקור אחרי הלימודים, ושאל אותי בלי הודעה מוקדמת, מה זה גרזן? ואז הבנתי שבמזרח התיכון אי אפשר להסתיר מילדים אירועים קשים, גם אם מאוד מאוד מתאמצים. גרזן, אמרתי לו, גרזן זה כלי עבודה שחוטבים בו עצים, אלא שהעיניים של הנכד סיפרו לי שהוא לא קונה את התשובה. תגיד סבא, הוא שאל, אתה שוטר? לא, אמרתי לו, אני לא. אז אם אתה לא שוטר, הוא שאל, למה יש לך אקדח? זה להגנה עצמית, אמרתי לו, כדי שאם חס ושלום מישהו ירצה לפגוע בנו, נוכל לעצור אותו. ואנשים, הוא שאל אותי, אנשים הורגים אנשים רק אם האנשים רוצים להרוג אותם, או שהם הורגים גם סתם? מה פתאום, אמרתי לו, בתורה כתוב שאסור להרוג, בהר סיני השם ציווה אותנו, לא תרצח, אנחנו לא הורגים אנשים סתם. ובתורה של הערבים, הוא שאל אותי, גם בתורה שלהם כתוב שאסור להרוג סתם? אני לא יודע, אמרתי לו, אבל נראה לי שכן. למה אתה שואל? כי אם גם בתורה שלהם, הוא אמר, כתוב שאסור להרוג סתם, אז למה הערבים באלעד הרגו אנשים שלא רצו להרוג אותם? הם עשו להם משהו לפני כן? ממש לא, אמרתי לו. הם לא עשו להם כלום, הם בסך הכל שיחקו בגינה עם הילדים שלהם. ואני חושב, נכד, שמספיק עם השאלות להיום, אבל הנכד חשב אחרת. אז אם גם בתורה שלהם כתוב שאסור להרוג סתם, הוא שאל, אז למה הם הרגו עם גרזן שחותך עצים יהודים שלא עשו להם כלום? זה כי הם לא אוהבים אותנו, אמרתי לו. אז מה הוא אומר? ואתה הורג עם האקדח שלך אנשים רק כי אתה לא אוהב אותם? ואז חברים, כשעניתי לו שלא, ושלהרוג זו עבירה חמורה, הוא שאל אותי, אז למה הם כן הורגים? ואת האמת, לא ידעתי מה לענות לו בלי לעבור על חוק הגזענות וההסתה, ולכן התחמקתי ואמרתי לו שעל השאלה הזאת צריך לענות בערבית, ואני לא מבין ערבית. אבל חברים, מי שבכל זאת ענה על השאלה של הנכד שלי, היה הנציב העליון הבריטי ג'ון צ'נסלור כבר לפני כמעט 100 שנה. זה היה אחרי מאורעות תרפ"ט שבמהלכם ערבים רצחו בחברון באכזריות חייתית 67 יהודים שהיו שכנים שלהם וחיו איתם בשלום. הם שחטו ילדים לעיני ההורים שלהם והורים לעיני הילדים. הם קרטו איברים של אנשים ושרפו יהודים בעודם בחיים. בעקבות הטבח שזעזע אפילו את הלב האנגלי של הנציב העליון, הוא כתב את הדברים הבאים, ואני מצטט רק כדי שלא יאשימו אותי בגזענות. שבתי מאנגליה, כתב הנציב העליון, ולחרדתי מצאתי את הארץ במצב של אי סדר ומעשה אלימות בלתי חוקיים. מתוך אימה למדתי לדעת על מעשה הזוועה שעשו חבורות אנשי בלי יעל, צמאי דם ורוצחים פראיים, לבני היישוב העברי מחוסרי המגן, מבלי הבדל מין או גיל, ואשר נלוו כמו בחברון, הוא כתב, במעשי פראות בל יתוארו, בשריפת בתים וחוות בעיר ובכפר, ובמעשה שוד והרס. מה שהנציב לא כתב, חברים, זה שהרוצחים הפראיים, צמאי האדם, בכלל לא היו חיות. הם היו שכנים, אנשים רגילים, שיום אחד אמרו שלום לשכנים היהודים שלהם, ולמחרת בבוקר שחטו אותם. וזה רק בגלל שהאנגלים הם אנשים מנומסים, שחשוב להם תמיד להישאר מאוזנים. אלה חברים, שמאז תרפ"ט עברו כמעט 100 שנים, והטבח באלעד מזכיר שוב שהעצמה לדם, הפראות והאכזריות נותרו כפי שהיו, וכך גם השאלה המהדהדת, למה? אז נכון שיהיו כאלה שיסבירו שהם שונאים אותנו כי אנחנו כובשים ומדכאים, בגלל שגירשנו אותם מהבתים שלהם, אבל כל מי שיקרא קצת היסטוריה ידע לומר שזו לא הסיבה, שזה משהו אחר, עמוק יותר. למה? כי אכזריות חייתית כזאת אי אפשר להסביר בהיגיון. מי שתיאר את התמיהה הזאת היה ב-1969 הדוקטור יעקב הרצוג, שהיה המזכיר המדיני של דוד בן גוריון, שקבע שאפילו ראשי הציונות לא צפו את עוצמת ההתנגדות של הערבים, וגם לא העריכו את ההתמשכות שלה. וכך הוא כותב, הציונות הקלאסית שהקימה את מדינת ישראל לא תפסה שתי בעיות יסוד. היא לא הבינה לא את העם היהודי ולא את העם הערבי. אנשי המנהיגות היהודית חשבו שאנחנו נחזור הנה באיזה מסלול רגיל של המאה ה-20. עשרות עמים התחילו אחרי מלחמת העולם הראשונה לקבל עצמאות,
וגם אנחנו נקבל כאן עצמאות, והעולם יכיר בנו ונהפוך למה שמכונה ה-normal people. נהיה משוחררים מעומס הגלות, אבל מסכם הרצוג, באו העובדות וטפחו על פני תיאוריה זו, כפי שלא טפחו על פני שום תיאוריה בזמן כה קצר. נדע, דוקטור הרצוג, חברים, הטעות של מנהיגי הציונות הייתה בכך שהם ניסו להבין את שורש הסכסוך בכלים הגיוניים, והם טעו. למה? כי סכסוך הגיוני מנהלים בחשיבה הגיונית, אבל סכסוך שהשורשים שלו אחרים צריך להבין ולנתח בכלים אחרים, והכלים האלה מופיעים הרבה לפני מאורעות תרפ"ט וגם הרבה לפני שהאסלאם נולד. הם מופיעים כבר אלפי שנים בפרשת השבוע. בפרשת בהר, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה על הגורמים שמשפיעים על הביטחון הלאומי והאישי של היושבים בארץ ישראל, והוא מלמד אותו שהם לא תלויים רק בעוצמה הצבאית, שנאמר, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח, ומיד לאחר מכן בפסוק הבא ממש, ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. שאלתם את עצמכם, למה ההבטחה על הביטחון כתובה פעמיים פסוק אחרי פסוק? למה בפסוק הראשון נאמר וישבתם על הארץ לבטח, ומיד בפסוק שלאחריו וישבתם לבטח עליה? זה כדי להדגיש, כדי ללמד שבניסיון להבין את השנאה והרצחנות של האויבים שלנו, שלא ניפול בבור של ההיגיון המדיני שתקף לשאר האומות. בפרשת השבוע התורה מלמדת שבעוד את הסכסוכים הטריטוריאליים בין העמים פותחים סביב שולחן המשא ומתן וגם סוגרים, את הסכסוך על ארץ ישראל פותרים בדרכים אחרות. בפרשת השבוע התורה מלמדת שבשונה מארצות אחרות, הביטחון של יושבי ארץ ישראל לא תלוי רק בארץ, אלא גם בשמיים. לא רק בכמות הנשק ובתעוזה, אלא גם במצב הרוחני. פרשת השבוע הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שבארץ ישראל השמיים והארץ מתחברים, ולכן כדי לשבת על הארץ לבטח, חוץ מנשק מתוחכם, יש צורך גם ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, כדי ללמד שבלי החלק הזה אולי נצליח לשרוד, אולי גם לתפוס את האויבים שרוצחים בנו באכזריות חייתית, אבל גם שעם נשק בלבד לא נצליח להעלים את השנאה שלהם. פרשת השבוע התורה מלמדת שהסכסוך היהודי-ערבי הוא לא סכסוך מדיני וגם לא דתי, שהוא לא סיבה, שהוא תוצאה, שהוא לא ייפטר בהסכמי שלום וגם לא בעוד יותר כוח, ואפילו לא בסיכולים ממוקדים של מנהיגי טרור. הוא ייפטר רק שנבין שיש קשר אדוק בין ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי תעשו, ובין וישבתם על הארץ לבטח. לכן זה כתוב פעמיים, כדי שנזכור ולא נשכח. לא מאמינים לי? חושבים שאני טועה או מגזים? אז הנה דברים נוספים שכתב הדוקטור יעקב הרצוג, וכך הוא כתב בשנת 1969. ב-1947 כותב הרצוג, בשעה שהעימות עם העולם הערבי עמד להתחולל, לא היה איש שהעלה על הדעת שהוא יימשך 22 שנה. איש לא העלה בדעתו שכך התפתחו הדברים. שאלתי את בן גוריון ואחרים, האם העליתם בדעתכם שכעבור 22 שנה נימצא במצב של עימות עם כל המרחב הערבי? ואם חברים השאלה של דוקטור הרצוג נותרה ללא מענה כבר לפני 60 שנה, אז היום אולי לכן נסמכה שמיטה להר סיני, כדי ללמד שבארץ ישראל לא רק השמיים תלויים בתורה, אלא בעיקר הארץ. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.